שדרות, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל, המנחמים, האבלים, כל מי שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. שיעור לילוי נשמת האבא, שלום. שלמי בן? מרבורי. רוח השם תנחל בגן עדן אמן ואמן. האמת, הכנתי לכם שיעור שאני חושב שיתאים דווקא לנו, הבחורים הצעירים שנמצאים כאן, בסוכה הזו, במקום הזה, ללך הזמן הזה, למה שקורה היום בכל העולם, במיוחד במדינה הקטנה שלנו. אני לא אעריך לכם הרבה במקום הזה, אני באמת, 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 באמת רוצה שנלמד משהו שהוא מאוד מאוד חשוב לי. במיוחד שהשיעור הזה הוא לא שיעור שאני בא ודורש והולך, אלא שיעור שהוא מועבר בצילום והוא יופץ ויפורסם בכל האתרים שלנו. זה שיעור שאני כתבתי אותו מזמן, מזמן, מזמן. זה שיעור שהוא מאוד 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 חשוב לי. והלוואי שאחרי השיעור הזה באמת נתחזק בעוד מידה טובה, עוד משהו טוב אצל הבן אדם. כי אנחנו בסך הכל בשר ודם. אנחנו בני אדם. אסור לשכוח אף פעם שדרות שאנחנו בני אדם. אם נשכח שאנחנו בני אדם, או ננסה להיות לא בני אדם, איבדנו את הבני אדם שבנו. ועל מה אני מדבר? אני מדבר על דבר שנקרא טעות. טעיתי, טועים, טעה. אמנם יש על זה סרט. אני רואה את החבר'ה פה מעניינים הראש, מבינים על מה נדבר. אבל כן, טועים, טעיתי, טעה, טועים, טעה. לצערי במדינה שלנו אסור לטעות. בזמנים שלנו היום אסור לטעות. היום מי שטועה גמור. היום מי שטועה אין לו מחילה. היום מקום לטעויות אין כבר במדינה. ואני רוצה להגיד לכם שאין אדם בעולם שלא טועה. כולם טועים. הגדולים שבגדולים טעו, כל היהדות זה מטועים, כל הרבנים או הגדולים או הקדושים והתיאורים שיש בתורתנו, הם אלה שטעו בחיים שלנו. אין מושג ביהדות להיות יהודי בלי לטעות. מאיפה אני מביא? מהמושג יהודי. מהמילה יהודי. מי זה יהודי? יהודי זה לא המצאה של איזה מי שבא ומציא. אתה יהודי? אתה יהודי? קוראים לך יהודי? מה זה יהודי? יהודי? המילה יהודי באה ממילה, משם של אדם בתורה שקראו לו יהודה. למה כולנו נקראים יהודים? על שם אדם שקראו יהודה. מה עשה יהודה שכל כך מגיע לנו את התואר יהודי? יהודה היה אדם כמו כל בן אדם שיושב כאן, רק היה לו תכונה אחת ממש מדהימה. הוא לא אחד משלא חטא לעולם, הוא גם לא אחד שלא טעה מעולם, הוא כן טעה. יש ארבעה אנשים שלא טעמו טעמה של חטא. לא יודעים מה הטעם של החטא. זה ישי, אבי דוד, אבא של דוד המלך, כלב בן דוד, וזה אמרם אבי משה, אבא של משה רבנו, הוא לא יודע מה זה טעם של חטא. ובנימין בן יעקב ורחל, לא טעם, טעם של חטא. ויש מדרש שאומר, טעם של חטא לא טעמו. אבל טעו בחיים. מה זה טעו? אמרה מגרשת יוכב את אשתו, ואומרת לו הבת שלו, אבא, כתוב כל הבן, היהור, את הבנים להשליך, לא את הבנות. ואתה מונע פריאה ורבייה ולהביא בנות לישראל? אבא, תחזיר את אמא בחזרה מהגט שנתת לה. זאת אומרת, לטעות, אתה רואה שגם אלה שלא חטאו, טעו. זאת אומרת, בעם ישראל, הקדושים שבקדושים, אפילו הם עשו טעויות בחיים.
עד כדי כך שיהודה בן יעקב, מי היה? היה אדם שהייחוד שלו היה שיהודה טעה. יהודה שגה, יהודה חטא. ועל זה נקראים יהודים, על זה שהוא טעה? על זה שעשה טעות, אתה ואני, אלישע, נקראים יהודים? אומרת, לא, אנחנו נקראים יהודים על זה שיהודה טעה, אבל הודה. שנאמר, מודה ועוזב ירוחם. הגדולה של אדם יהודי זה להודות בטעות שלו. הדבר הכי גדול אצל היהדות, ביהדות, כולנו יהודים. תבין, אנחנו לא יהודים על שם בנימין, ולא על שם יוסף הצדיק, ולא על שם קדושים וטהורים. כל היהדות זה על שם בן אדם שטעה בחיים, חטא, נפל, מעד, שגה. ובא המאמר, טעיתי. מודה, טעיתי. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה שבא ואומר, גדול שכמוך, ענק שבענקים, אומר, טעיתי, כל העם שלי, כל התורה, כל אהוביי, אוהביי, נאמניי, יקראו על שמך יהודה. יהודים אתם. שטועים, מודים, ולא שווים יותר. היום במדינה שלנו, לצערי, בכל העולם, במיוחד במדינה הזאת, שנקראת המדינה היהודית, אתה לא יכול להיות פה יהודי. כי אם אתה טועה, אתה יוצא מכלל העם שלך. קוראים אותך, גוזרים אותך, שופכים אותך וקוברים לך את הצורה, רומסים אותך, לא נותנים לך הזדמנות שנייה. ואם אתה מודה שטעית, אז עוד יורדים עליך. הנה, אתה מודה בטעות שלך. סימן שאתה כלומניק. לא. רבותיי, מי שמודה בטעויות שלו הוא לא כלומניק. הוא אצל הקדוש ברוך הוא הכי הרבה שיש. הוא יהודי. פה אסור היום לטעות. פה היום שאדם שדואה פה היום גומרים אותו. פה אין מקום לטעויות. אתה יודע, אני מסתכל על כל היהדות שלנו. ואני אומר, תראה אלה שטעו ולא הודו, בסוף תראה איך הם נפגעו. נשיא המדינה משה קצב, העלילו עליו מה שהעלילו, בן עשה, לא עשה. מה אמרו לו? תודה, נגיע להסדר טיעון, תשתחרר. נגיע איתך להסדר טיעון, תגיד, אני אביתי, חטאתי, פשעתי, אני מודה. תהיה יהודי הגון, תגיד, טעיתי. לא, על אפם וחפתם, אני לכם על החפותי, ואני, בואי נע, עשית, לא עשית. אומרים לך, משהו היה שם לא, היה משהו מסריח, תגיד, טעיתי, השתחרר. לא, אני הוכיח, ואני אוציא את הניק, בסדר, אשריך, אבל באים אומרים לך, יש לך הוכחות נגדך, יש דברים שכן עשית. בוא תגיד, לא ראוי למעמדי שהייתי ועשיתי, ואולי בקטנה נפלתי. רבותיי, טעיתי, מודה. אם הוא היה מודה, היה הסדר טיעון, שהיה מקבל איזה עונש קל, בלי בצוהר, משתחרר. הוא ערער ונלחם ולא היה מוכן להודות בסוף. נשיא מדינה, יושב בכלא. למה? לא הודית. יהדות, המעלה שבה, זה שנפלתי, קמתי. כי יושב בחושך, השם אור לי. אם ראית תלמיד חכם שעשה עבירה בלילה, אל תערר אחריו שם, עשה תשובה. יהדות זה אנשים שטעו, חטאו, אבל קמו. אנחנו אנשים שטועים, תראו מה קרה לנו היום. חבר טעה עם חבר, שגה, זהו, גמר, מחק אותו. לא מוחל לו, לא סולח לו, הוא גמור אצלי. אתה יודע, הייתי מבין אותך אם הוא לא היה אומר שהוא טעה. הייתי מבין אותך אם הוא שגה ולא ביקש סליחה. מבין אותך. האדם בא ביקש סליחה. מה חטאתי, אני בן אדם. בכלל לא. כל היהדות זה שטעינו וביקשנו מחילה ולא חזרנו לשוב על העבירה שעברנו. פה היום לא טועים אחד לשני. לא רק שלא טועים, עשתה טעות קטנה, רומסים אותך. שיימינג, לשון הרע, הכפשה, הוצאת דיבה, הוצאת שם רע. גומרים אותך עד שאתה מתאבד, לא נרגעים ממך. מה הפכנו להיות? יותר גרועים מגויים. אנשים טעו בחיים. אנשים עדיין טועים. אנחנו יש יום שלא טועים. בואי נע, בחיית, נו. מישהו פה לא טועה? מישהו פה לא שוגה? ככה להרוג אנשים, לרצוח משפחות? בא לך בן אדם לפני שש שנים, אומר לך, שמע, טעיתי.
אני מודה, טעיתי, אני גם מוכן להוציא שיר על זה שטעיתי. כבר טעיתי, אבל רדו מני, טעיתי. חלס, טעיתי, מודה, טעיתי. לא. לא, לא. נו, אז מה אם הוא מודה? נו, אז מה אם הוא טעה? נרמוס אותו, נרצק אותו, נקבור אותו. כי זו פניה של המדינה והישראליות החדשה. אין מקום לטעויות. לא, אם אתה משלהם, לבן, כאילו סיד, או מהברנג'ה שלהם, אז ההפך, תיתה, מה? מצווה ליטות, אנחנו איתך, מותר, אין דבר. אבל אם אתה קצת מזרחי, אתה קצת מאמין, אתה קצת מסורתי וטעית, נגמר הסיפור שלך. היום בן אדם חוזר בתשובה, יורדים עליו. בן אדם מתחזק, חוזר בתשובה, מזכירים לו את האבונות שלו. אוי לאותו רשע שמזכיר אבונות ראשונים. אומרת הגמרא, אין חטא יותר גדול מלאדם שמזכיר לך את האבונות הראשונים. לא, מה, אתה יודע מי הוא היה? מה זה היה חולה? זה היה טל עם כל מה שזז, נכון? חזר בתשובה, נו, אז מה, לא אוכל את זה. למה הוא מטייל היום? היום לא, פעם כן. איך חתיכת סמרטוט. יש סמרטוט גוי, לא יהודי, יותר מתונף מהגוי המסריח שכמוך. מה אתה מעדיף, שהיה הולך עם בנות עדיין? שהיה חוטא עם נשים עדיין? שהיה מפרק ילדות עדיין? שהיה הורס את הבנות החיים עדיין? שהולך עם נשים נשואות עדיין? שעושה מצווה עם גרושות עדיין? שעושה חסד עם אלמנות עדיין? את זה היית מעדיף? במקום לשמוח שהוא חזר בתשובה, במקום לשמוח שיש פחות מי שמשחית, יש יותר מי ששומר על עצמו. ברוך השם, רק שחזר בתשובה, הוא גם נהיה כזה שמתקן אחרים, מסביר לאחרים, שלא נדבר על זה שהוא גם מחזיר אחרים, גם מסיר אותם מהאבונות שלהם. אתה יורד עליו? אתה מזכיר לו את האבונות שלו, את המשק עמוך? יותר גרוע מגוי אתה. אדם בא ואומר, שמע, עצם זה שהוא חזר בתשובה, עצם זה שהוא כבר לא עם מותגים והוא שחור לבן, עצם זה שפניו היום אדרת פנים ולא גילוח בפנים, עצם זה שהיום הוא לומד תורה במקום ללמד דברים אחרים, עצם זה היום שהוא לא חוטא, למזכה, לא שוגה, למתקן, אתה מזכיר לו? אתה מנובל. ואומרת התורה, אין תרופה למכתו של מי שנוגע באדם שטעה, שגח אתה, עודה, עזב, ירוחם הוא, ואתה לא מרחם עליו. אתה מפרק אותו? יש פה מישהו שבואי נע, סדרות, אני רואה פה הקהל בחורים טובים, ברוך השם פה. שתבח שמו בחורים, good guys שתבח שמו. פה כל אחד, יש לו איזה קף של רנטו, תקשיבו רגע. אין פה יהודי שלא טועה. אם אנחנו היינו ננשים על כל טעות, לא היה נשאר ממך ציפור, אין? ממני לא היה נשאר נים, ממך לא היה נשאר ריס. אם פה נשפוט כל אדם לפי טעויות שעשה, אף אחד לא היה עומד פה היום, אף אחד לא היה יושב פה, מי היה יכול לאכול פה בכלל? לא הייתה לך שערה על היד בכלל, מה אתה מדבר? יש פה מישהו לא טעה? אבל אם אתה רואה מישהו שטעה ממול, אתה גומר אותו? ומה אתה חושב? הפוסל במומו פוסל. ואומרת הגמרא, על מה ששפט את האחרים, בסוף יבוא לך יצר הרע ויפיל אותך במה שנפל חברך. ובמה ששפטת אותו, בעצם שפטת את עצמך. יש לי בחור שהיה אומר תמיד על זה שהלך עם אישה נשואה, ואני אצלי זה קו אדום. יעני, יש הרבה קווים אדומים בתור חילוני, אבל זה קו אדום. ואני תמיד הייתי אומר בלב שלי על בן אדם כזה, הייתי, תשמע, בואי נע, יש לנו אישה, יש לנו ילדים, יש לנו אימא, מה זה? לקחת אישה נשואה זה לגזול בלי אפשרות להחזיר את הגזל. יש גזל אחד בעולם שאי אפשר להחזיר אותו. גנבת אפשר להחזיר. הכל אפשר להחזיר, יש גזל שאי אפשר להחזיר. לקחת אישה נשואה, אי אפשר להחזיר, היא אסורה לך, אסורה לבעלה, לנצח. אין מכילה לדבר הזה. תעשה תשובה אחרי זה, הכל בסדר, אבל אתה לא יכול להחזיר את הגזלה. אדם שרצח, אתה יכול לעשות תשובה על זה. להתחרט, לבכות, הכל טוב ויפה. אבל האדם שכבר בקבר אי אפשר להחזיר אותו. יותר מזה, בתחיית המתים, הנרצח יקום. אבל אישה שלקחת אותה מגבר אחר, לא תחיית המתים, לא עולם הזה, לא יעזור. לנצח היא לא שייכת, לא לבועל ולא לבעל. נגמר. זאת אומרת, הגזל הכי גדול בתורה זה לקחת אשת איש. הכל אפשר להחזיר, אותה אי אפשר להחזיר. ואני מכיר בחור,
שאמר, אני מאחל לו על זה שהוא עשה את זה שיהיה על כיסא גלגלים. אמרת, תקשיב, אני מאחל לו יותר גורם לך, רק אל תוציא מהפה. יש הקדוש ברוך הוא, הוא ישפוט. אתה לא יודע, תיקונים, גלגולים, אצלי זה קו אדום כמוך, אני יותר קיצוני ממך, רק הכפר עליך, אל תאחל רע. אל תאחל רע. אל תאחל רע. האלוהים ישלם. האלוהים, הקדוש ברוך הוא, הוא ישפוט. לא אתה שופט. לא על כיסא גלגלים, על כיסא גלגלים, אתם לא מאמינים. עברו 4 שנים, הוא נפל עם אשת איש. ואחרי 4 שבועות בתאונת טרקטורון, הוא איבד 2 רגליים על כיסא גלגלים. הפוסל במומו פוסל. שפעת בן אדם, אם תיפול במה ששפעת אותו, אתה בסוף תיפול בדיוק במה ששפעת אותו. ומה שאיכלת לו, אתה איכלת למי? לעצמך. נכון, אנחנו קיצוניים, אנחנו פנאטים, אשת איש זה קו אדום. אבל עדיין תן לקדוש ברוך הוא לשפוט. תן לקדוש, האלוקים ישפוט. לא אתה הדיין, וגם לא אצלך הדין. יש דין ויש דיין. קהל קדוש, מה? אני רואה אנשים היום, סליחה שאני אומר לכם את זה, שדרות. אני רואה אנשים היום חוזרים בתשובה, אז יש איזה אחד, 1.10 מטר. אני חושב שהוא יותר נמוך מהמן הרשע, והרבה יותר גרוע מהמן הרשע, שבתוכנית שלו שכל מה שאסור בתורה אצלו מותר, וכל מה שקצת תורני אצלו נהיה אסור. ואותו המן הרשע שלא מגיע למותן שלי, בצ'כי זה כבר גבוה לו, אותו רשע המני שלא רואה זכוכית, שהוא עובר את ה... רוצה לעבור את הדלת והוא לא רואה שזה זכוכית, התנפצה לו אף, מסכן. אז אותו אחד שלא רואה אפילו זכוכית, הוא בטח שלא יראה את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא, איך, עם זכוכית הוא לא רואה את השם, הוא יראה. אז אותו אחד, המן הרשע הזה, יותר גרוע מהמן הרשע, אם שומע בתוכנית שלו שיש איזה אחד שחוזר בתשובה, אז הוא פשוט קוטל אותו שיש איזה שחקן אחד, אביב אלוש, שמתחזק מאוד ומתקרב לדת, ובן פורת יוסף, גם בחור מתוק, גם בחור באמת עם אישיות מדהימה, שבאמת מתקרב, והוא בעברו עשה סרטים, עדיין עושה, ובסרטים שם יש דברים שהם לא כל כך צנועים. זאת אומרת שלא הייתי רוצה שהבנות שלנו יראו את זה, והיום שהוא 2 שנים כבר מתקרב, הוא בעצמו מבין שהוא לא רוצה שהילדים שלו יראו את זה. כאילו לא נעים לו שהילדים שלו מחר יצפו בסרט שהוא משחק בו, שהוא בלי בגדים או מנשק אישה, שהיא לא אימא. זאת אומרת, עד שיש בן אדם שבא ומודה שהייתה פה טעות שהוא עשה, או שהוא לא חשב עליה והוא לא היה חוזר על זה שוב, כי זה לא ראוי. בטח לא לבן אדם, גם לא לגוי. על אחת כמה וכמה יהודי, אבא לילדים, עוד אחד בדרך, למשפחה שמתחזקת ומתקדשת, מצטנעת ומתקרבת. אז הבן אדם בא ואומר, תשמעו, אני עדיין משחק, אני עדיין מופיע, אבל יש דברים שאני כבר לא אעשה, יש לי ילדים גדולים, זה אני מבין. הקדוש ברוך הוא הראה לי שזה לא מתאים, והבן אדם הזה שבאמת מנסה להתקרב, והוא מצטער על דברים לא צנועים שהיו, אז הוא אומר, אני מתבייש בהם. אז בא בן אדם שמשפיל אותו. למה? הוא אומר, מה, זה חלום של כל אחד לנשק את מי שהוא נשק. כן, לאחד כמוך, אמן. אבל לאדם שהוא מרדכי, או מזרע מרדכי, זה לא כבוד, זה ככל שאתה מבין יותר, אתה מתבייש יותר. אומרת הגמרא שאותו אמן לא מכיר בה, אומרת הגמרא, איך אתה יודע שאתה יותר יהודי? ובדוק כמה אתה יותר מתבייש. ככל שאתה יותר מתבייש, ככה אתה יותר יהודי. מי יותר מתביישת? רחל אמנו שיראו אותה? או מישהי פה מהרחוב שלא אכפת לה שיראו את כולה? מי יותר מתביישת? רחל. מי יותר יהודיה? רחל. מי נזכרת ועליה ואצלה מתפללים ובקשים ישועה? רחל. בטח לא רחל המשוררת. בטח לא אחת שעל השטר הייתה מנהלת רומנים בלי הפסקה. אצלה לא מתפללים, אולי אצלה, בגלל הפרצוף שלה, רוצחים אנשים. כי על השטרות האלה הורגים. ואצל רחל אמנו הולכים מביאים חיים, ישועה, סגולה,
ומקימים את החיים שכבר מתים, הופכים אותם לחיים. אנחנו בדור שלא יודעים למחול, לא יודעים לסלוח, שופטים את כולם, רומסים את כולם, זכור. מה ששפעת היום ורמסת היום, ירמסו וישפטו אותך מחר. מה שהרסת לאחרים היום, יהרסו את ילדיך מחר. מה חשבתם? שאין גלגל, הרי יש את הגלגל המזלות, יש את הגלגל של הרולטה, יש גלגל באוטו. העולם עגול כמו גלגל. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר ספר הזוהר, למה עלמה, העולם נקרא מלשון אלם? כי יש פה דברים נעלמים. והדבר היחיד שלא נעלם מעיניך, שלא ייעלם מעיניך, זה שהעולם הוא עגול. מה שעשית היום אתה תקבל מחר, מה שנתת היום יחזור לך מחר, מה שהראית היום יראו לך מחר. כי העולם הוא עגול. מה חשבת? מה חשבת? שהם לא, מה, מי הוא חזר בתשובה, מה, הוא שכח מי הוא היה? לא, הוא לא שכח מי הוא היה. תאמין לי, עד היום הוא זוכר מי הוא היה, והוא מצטער על כל רגע מה שהוא היה. אבל אתה אמור לשמוח שהוא לא כזה יותר. אתה אמור לחייך, סוף סוף, בורא עולם. יש פחות רשע, פחות מרשיע, פחות חוטא, פחות מחטיא. אדם שברוך השם כבר רע לא יעשה לאחרים, גם לא לאחותי. תשמח. לא, הוא היה מלווה בריבית. הוא היה. מה, מי הוא ש... מי הוא שידבר? הוא היה מלווה, הוא ילווה לזה, יא כלב, פני הדור כפני... שים מסכה, אתה עדיין נובח, אתה לא מתבייש. בוא נניח שהוא היה מלווה בריבית. להישאר מלווה זה קל? ברור. זה מביא הרבה כסף? כן. זה חיים קלים? כן. לעזוב הלוואות זה קשה? הוא עזב! תמחא לו כפיים. יהיה יותר ילדים שעם יותר אוכל? שהוא עזב? כן. פחות ילדים רעבים? כן. פחות הורים מתאבדים? כן. פחות מסכנים? כן. פחות נרדפים? כן. פחות צרות ורעות? כן. אז תשמח שהוא חזר. לא, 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 שלא ישכח מאיפה הוא בא. לא, לא, טמבל. גוי. לא יהודי. אם אתה ירקן, אתה גונב על המשקל. ואם אתה זגג, אתה גונב גם במשקל. וכל מה שאתה עושה, אתה גזלן. כי אתה גוזל מהאנשים את הזכות להיות יהודים, להיות טועים, מודים, עוזבים ומרוחמים. אתה לא רחמן, כי אתה לא יהודי. אתה הולך מלכלך על אנשים וזה אותם. סדרות, איבדנו צלם אנוש. התורה לא אמרה לך אל תיתה. התורה מבקשת אל תיתה כי על טעויות משלמים. כי על טעויות משלמים בחיים. התורה מזהירה אותך, אל תעשה טעויות, כי אתה תשלם עליהם. אבל התורה אומרת לך, אם טעית, תבוא תודה. ואם הודית ועזבת ולא תחזור יותר, אתה משלי. יש ספר קדוש של רבי יונה, רבנו יונה הקדוש, נקרא ספר שנקרא שערי תשובה. זה הספר, בוא נגיד, זה ספר, הלכות תשובה, איך עושים תשובה. איך חוזרים בתשובה. ואומר רבנו יונה שאין מתנה גדולה מהתשובה. ומה זה תשובה? ששווים להשם. אם אני עזבתי אותך, אני צריך לשוב, נכון? ואם לא עזבתי אותך, צריך לשוב, אני עדיין פה. אז מה זה תשוב, אה? תשוב, אה. אומר, התשובה זה המעלה הגדולה ביותר. מקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים לא עומדים שם. מי הכי גדול? זה שהיה ונשאר? או זה שעזב, עבר, מלשון עבירה. עבר ושב, מלשון תשובה. תשובה, הדבר הגדול ביותר זה שם תשובה. בעלי תשובה אצל הקדוש ברוך הוא, אתם לא מבינים מה זה. יושבים לידו בשולחן שלו. מה זה? רק פה בעלי תשובה לא מעריכים. רק פה מזכירים הם את האבונות שלהם, אבונות ראשונים. אבל אומרת התורה הקדושה, וככה כותב רבי מנחם המאירי, אומר אל נקמות השם, אל נקמות הופיע. למה חוזר פעמיים על אל נקמות? אומר הקדוש ברוך הוא, אני נוקם על זה שאדם מזכיר אבונות לאדם. אל נקמות הופיע? אומר רבי מנחם המאירי, אני נוקם פעם שנייה על זה שהוא השפיל את האבונות של האדם. זה שהזכרת לו, אני אתן לך נקמה. אבל זה שהשפלת אותו, זה הנקמה שלי הכי גדולה.
ילדה עשתה טעויות, חזרה בתשובה. אתה מזכיר לה מה אתה עושה? אתה מזכיר לה את האבונות שלה, אתה מעלה לה בחזרה את מה שהיא עשתה. היא מסכנה כל יום בוכה, רוצה לשכוח. אתה מזכיר לה? אומר, ההזכרה הראשונה זו הנקמה. אתה מתנקם בה. הרי זה נקמה. כשאני מזכיר לך מה עשית, אני מתנקם בך. אל נקמות. אבל אל נקמות הופיע? כשאני הופיע, אני ננקום בך על זה שביישת אותה. אתה מתנקם במי? אתה מתנקם באבונות שלה? אתה מחזיר את מה שהיא עשתה? היא רוצה לשכח מה שהיא עשתה. אני מכיר אנשים עשו טעויות של החיים. טעויות של החיים עשו. הוא מצטער על זה. הולכים מפיצים את מה שהוא עשה לפני 12, 13, 14, 20 שנה. אבל עשיתי, אני מצטער שעשיתי. הייתי נער, לא הייתי מודע למעשה, הייתי בחור צעיר, חשבתי שאני יכול לטרוף את העולם, הכל מותר לי. היום התבגרתי, יש לי ילדים, אני מבין שטעיתי. אני גם לא אחד שמבין שטעיתי סתם וממשיך לטעות. אני מבין שטעיתי והפסקתי עם הטעויות שלי. אני לא חוזר עליהם, אני מצטער עליהם, אני בוכה עליהם. אני גם מתקן אחרים שלא יעשו אותם, ואתה הולך מזכיר לי? חכי אל נקמות השם. אל נקמות הופיע, הוא יופיע, הוא יגמור אותך. אתה תשלם על זה. אנחנו לא מפחדים מזה. ראיתם אדם חוטא? תקנו אותו, תעזרו לו, תבינו אותו, תרימו אותו. אתם משפילים אותו? אתם מבזים אותו? על אחת כמה וכמה, הוא בא אומר, טעיתי, אני מצטער, אני מודה, טעיתי. שיקרתי. וואלה, שיקרתי בשביל חבר. עשיתי מעשה שאני לא רגיל לעשות, תראה מה זה, גם השקר שיקרתי, אני מודה שאני טעיתי, אני בן אדם. מה, אסור פה לטעות יותר? מה קרה? יש פה מי שלא טועה? ריש לקיש היה שודד. ראש השודדים. ראש השודדים היה ריש לקיש. לא שודד שותפים, שודד... שודד כל מה שזז. אדם עבד חודש, חודשיים. ירד ירד בנמל להביא פרנסה לבית אחרי חודשיים. שבר לו את השיניים, פירק לו את העצמות, החזיר אותו הביתה, פצוע, שבור וריק מכסף. אין מה לאכול. ריש לקיש, ראש השודדים. מי זה ג'וני דף לידו? זה לא שודד קריבי, זה שודד. השודד. אומרת הגמרא, חזר בתשובה, ריש לקיש נהיה אמורא קדוש. אין דף לא מוזכר, אמר ריש לקיש, אמר ריש לקיש. אומרת התורה, וכל מי שביזה את ריש לקישה, כל מי שביזה אותו, הזכיר לו אבונותיו, אפילו רבו, רבי יוחנן שהחזיר אותו בתשובה, שלא התכוון להשפילו, אלא כדרך לימוד הזכיר אבונו, פרחה נשמתו מן העולם. רבי יוחנן, אחד שקבר 10 ילדים, אחד שקבר 10 ילדים, נשאר עומד על הרגליים, לומד, מלמד, מחזיר בתשובה. מתי פרחה נשמתו? שהשפיל את ריש לקיש. אמר לו, ריש לקיש, תגידי, הלכה, מתי הכלי מקבל טומאה? אמר לו, אתה שואל אותי, אמר לו, מה, אתה אחד שהיית שודד, אתה יודע איך נראה כלי, מתי כלי כבר גמור, מתי הוא לא גמור, איך מכינים את הכלי? אמר לו, אתה מזכיר לי שאני הייתי שודד? אומרת התורה, רבי יוחנן לא האריך ימים ונפטר לבית עולמו. הזכרת אבונות של בן אדם. אתה מזכיר אבונות? אתה לא מתבייש? מה יש לנו? חבר טועה, תרים אותו. היום הרב שלך, אתה רואה את הרב שלך קצת טועה. אמר איזה משפט לא נכון. כתב איזה משהו לא נכון. וואלה, טעה בשיעור באיזה משהו לא נכון. זהו, יותר לא הרב שלי. למה? הוא אמר חגיגה י' ד', זה חגיגה י' ז', זה לא י' ד'. זה, הלוואי זה הטעות של כולנו. וואלה, אז מה קרה? אז בזה הוא טעה, מי ישמע, הוא אמר לך, תאכל חזיר. יש הלכה שמתירה. מה קרה? הרב שלך שגה. היה אצלי בשבת שי אדרי, מטירת הכרמל. שנים חלק מהארגון שלי. ואצלהם בטירת הכרמל היה שם איזה טעות שקרתה בין איזה רב לאיזה משהו. אמרתי לו, שמע, שי, אני, אתה יודע שאני אצלי איזה בגידות זה קו אדום. אני מדבר על זה הרבה בשיעורים שלי, כי זה... אני מרבה לדבר בשיעורים השחרים, לא מסוגלים לדבר. ואחר כך גם כולדם שאני מדבר על זה, והם לא הקנאים שיחיו.
אז אני מדבר על מה שהדור פצוע, כי ברוך השם, רק פצועים כמוני, כמוכם. אנחנו אנשים ש... איך אומר רבי נחמן? אנחנו בדור פצוע של כולם לא בריאים. אין אחד שלא צריך לרפואת הנפש והגוף. אנחנו הדור הזה. אנחנו כולנו פצועים, עושים טעויות. מה ירים אותנו? שנדבר על הדברים הרעים שאנחנו עושים. אז אני אמרתי לו, אתה יודע, זה קו אדום אצלי, אבל... יצר הרע של נשים, זה יצר קשה מאוד, צריך, אין אפוטרופוס לעריות, לכן צריך להיות זהיר בנשים, לא לדבר איתם בטלפון לבד, לא להיפגש איתם אף פעם לבד, אין דבר כזה. צריך קו אדום, נכון? סייג לתורה, נכון? משנה מתחילה ככה, שלושה סייגים. והיצר הזה גדול, מה אנחנו יודעים, הגמרא אומרת, אמרם חסידה, הסולם שהוא הזיז, זה 10 קרנפים צריכים להזיז סולם כזה, הוא הזיז אותו לבד. למה? יצרה קפץ עליו. שבויות בביתו ששווה לשם שמיים. פתאום ראה אישה יפת מראה, הזיז את הסולם, רצה לעלות אליהם לקומה השנייה. אש באמרם חסידה, אש אצל אמרם חסידה. אמרו לו, למה אתה משקר? אמרם, אסור. אמר, מה, יצרה זה לא אש? כמעט נשרפתי. טוב שבאתם להציל אותי, הייתי בחצי הסולם. כמעט הגעתי לעבירה. עדיף להתבייש מולכם ולא להתבייש שאני עובר עבירה. חסר מדרשים של... רבי עקיבא רדף אחרי אישה יפה. רבי מאיר עבר את הנהר על חבל על אישה, לראות אישה יפה. זה יצר הגדול. מה אמר לו האישה, אותה אישה? זה הייתה השטן, מה אמרה לו? מה הגמרא מביאה שם קוביה אחרי קוביה? מה אומרת הגמרא? אם לא תורתך הייתי שורפת אותך. יש לך מזל שיש לך תורה. יצר זה גדול. צריך לדון לקו זכות. אז אמרתי לו, רבי שי, קשה לי לשמוע את המקרה הזה. זה מקרה שמחליש אנשים, זה חילול השם גדול. לא יודע אם יש תשובה על זה, אני מסכים איתך, אבל אחרי הכל, הרב הזה נתן לתלמידים 3 שנים, הוא לא פגע בהם. רב שנוגע בתלמידים שלו צריך לשחוט אותו. לשחוט לו איבר איבר, לאט לאט, להמתין. לא צריך כיסא ושחיטה של בהמה. רב שנוגע בילדים, רב שנוגע בילדות, רב שמלטף בחורות, מלטף תלמידים, אין קו זכות. זה מעשה שלא יעשה. הטרדה, אונס, קטינים, קטינות, אין קו זכות, זה לקחת אותו, להשכיב אותו ולהוריד לו איבר איבר, שערה, שערה, חלקה, חלקה, עד 120. אין לבחול באמצעים, הלוואי זה היה ככה. לא היו אנסים פה ומטרידים. אבל פה אחד כזה מקבל 2-3 יוצא ממשיך לאנוס, כלב. ועוד יש שמגנים על הכלב הרב שלהם, הקדוש. איזה קדוש. בוא נראה אותך, אומר לו קדוש אם היה מטריד את הבן שלך, היה מטומטם. אבל זה הדור הזה, טמטום. במקום למחול למי שצריך למחול, לא מוכלים. ולאלה שלא בוחלים באמצעים, להם מוכלים ואותם מצדיקים. עולם דפוק. קטנים, תחתונים עליונים, עליונים, הכל הפוך. אז אני אמרתי לו, יודע מה, את זה אני לא מוכן לקבל. אבל זה שנפל, גם קשה לי לקבל, מודה. זה חילול השם גדול, חילול השם אין עליו תשובה, ספק אם יש תשובה. זה רק הביאור מתוק בדבש מצא לזה בכמה, זה. אנחנו הולכים לדינים קשים מאוד. אבל אחרי הכל, מה אני אומר לכם? אני אמרתי לו אתמול, תלמדו מרבי מאיר בעל הנס. אמר לי, מה יש רבי מאיר? אמרתי, רבי מאיר היה קדוש, גדול, כן. מי היה הרב שלו? אלישע בן אבויה. אלישע בן אבויה כפר בתורה? כן. חילל שבת? כן. הלך לזונה? כן. כתב זון בשבת? כן. שחט ילדים ספק, לא ניכנס לזה? כן. הרס, חילל, גידף, כפר, כן. ואחרי הכל הרב שלו, של רבי מאיר, אחרי כל מה שעשה רבי מאיר ויתר עליו? לא. למה? מה אמר רבי מאיר? תוכו אכלתי, קליפתו זרקתי. אני לא לומד ממנו את המעשים הרעים, את המעשים טובים, אני לא אשכח לו. איש הבן נבויה היה קודש קודשים, הוא אומר. הוא היה רב שלי, הוא נתן לי, הוא עזר לי, הוא חינך אותי, הוא גידל אותי, הוא לימד אותי. הוא לא נגע בי, הוא לא שיחק בי, הוא לא עשה בי מעשים מגונים. הוא עלה לשמיים, עלה לפרדס, גמרא בחגיגה י"ד ב', ירושלמי שם מביא גם, וגם הגמרא בתלמוד בבלי מביא. עלה לפרדס, בן עזאי, בן זומא, אלישע בן נבויה ורבי עקיבא. לא הראני אדם וחי, יציץ וזה, זה נפגע, זה נפטר, השתפשה דעתו, זה ראה את מתת, כותב את הדינים. אמר, מה, רשות אחת יש בו, למה שאלוהים אחד כותב דינים. אין שתי רשויות, אם יש שתי רשויות, יש שתי אלוהים, כפר בתורה. הוא גם שמע בת קול אומרת, שובו בנים שאוהבים חוץ מאחר. הוא אמר, אני אין לי תשובה על מה שכפרתי. הלך, יצא לתרבות רעה. התחיל לשמוע, הזמנתי רק בנות.
התחיל לשמוע אגבים, התחיל לשמוע טיו טיו, פיו פיו, התחיל לשמוע כל מיני סטרה אחרה, השתגע לגמרי עד שכפר בתורה לגמרי. רבי מאיר מה אמר? הרב שלי כופר, יימח שמו. לא, מה עשה רבי מאיר? ניסה להחזיר את רבו בתשובה. ניסה להגיד לו, הרב שלי, אתה כל כך נתת לי, יש לי הכרת הטוב אליך. זה יהדות. יהדות זה אני מבין, גם הרב שלי יכול לטעות. התלמיד שלי טעה, החבר שלי טעה. אשתי אמרה משהו לא במקום, טעתה. אבל היא לא עומדת על שלה. אומרת, חיים שלי, טעיתי. טועים, טעה, טעית, מוכלים. נהיינו אכזרים, סליחה שאני אומר את זה. לא מוכלים אחד לשני. לא סולחים אחד לשני. אומרת הגמרא, אברהם אבינו שבר לטרח לאבא שלו את כל העבודה זרה. שמחל לבן שלו, והבין שהבן שלו עשה את זה לשם שמיים, גם טרח חזר בתשובה, אומרת הגמרא. אנחנו טועים. מי פה לא טועה? יש פה אדם שלא טעה? לא תרצה שיסלחו לך, סלח גם אתה. אתה רואה אדם טועה, אתה משפיל אותו? תרים אותו. אתה רואה אדם שגע, אתה קובר אותו? תחיה אותו. מי זה משנה מי הוא? על אחת כמה וכמה שעשה לך טובה. אדם טעה, עברו שנים מאז שהוא גם אומר לך בפה. טעיתי, אני מודה שטעיתי. די, תרדו ממני, יש לי ילדים, גדלו. מודה, טעיתי. וואלה, אני מה אתם רוצים? שאני אשים לכם שיר? טעיתי, אני טעיתי. אני מודה שטעיתי. אבל חלס. מה, אחרים לא טועים? להם מותר? רבותיי, תהיו מאוחדים. סדרות, אני באתי לפה במטרה אחת. לעילוי נשמת הנפטר, אני רוצה שתקבלו אתכם משהו. כל הנפטרים טעו בחיים. אני רוצה שהשיעור הזה יהיה למען הנפטר. שהיה שווה להגיע לפה שעתיים לסדרות. ולחזור עוד שעתיים הביתה. תאמינו לי, אני רוצה שזה יהיה שווה. שהנפטר יקבל זכות בשיעור הזה. שהשיעור הזה יעלה לאקרנים שלנו. אני רוצה שתהיה לנפטר הזה זכות. שכמו שהוא טעה ואני טועה וכולנו טעינו. שנלמד להכיל טעויות של אחרים. שנסלח להם לטעויות שלהם. שנדע למחול להם. ולהרים אותם, ולעזור להם, ולא להשפיל אותם. אז זה העם היהודי. על שם יהודה אנחנו. יהודה חטא, הבין את הטעות. הוא לא אומר, לא, צדקתי. לא, לא, אני מערער, אני לא. דוד המלך, הששני, דוד המלך על טעות. כל אומר דוד חטא, אינו על התורה, אומר את התורה. אל תחשב שדוד חטא, הוא לא חטא. ברמה שלך בטח שהוא לא חטא. ברמה שלו לא היה מתאים להסתכל. לא היה מתאים להסתכל. היא הייתה שלום בריאת העולם. היה צריך לקבל אותה בדרך אחרת, לא בדרך שעשה. אבל כל אומר דוד חטא, אינו לא טועה. לא, אתה טועה. אתה טועה, למה אתה טועה? כי אתה אומר שהוא חטא. ותראה מה אומר המדרש. ככה מביא הראווה. והוא אומר, כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה. שהוא בא ואומר לך, במה דוד חטא, דוד פגם, הלך עם אישה נשואה. דע לך שחטא בידו של איש זה. הוא חוטא כזה, אז זה שאומר לך את זה, אומר לך, מה, דוד הלך, דוד עשה עם בו זה. עזב, חטא, דוד עשה את זה. הוא דע לך שהוא בעצמו חוטא, לכן הוא רוצה להגיד שאם גדול חוטא, גם אני חוטא. אבל אתה לא מבין שאינו אלא חוטא, אינו לא טועה, אתה טועה. ודוד על החטא הזה שלא עשה לדרגה שלו, היה שנים יושב ובוכה לכוס ושותה את הכוס של הדמעות שלו. מרוב שהצטער. מה יצא מדוד? יש פה מישהו אין לו תהילים בבית או באוטו? יש פה מישהו אין לו תיקון הכללי? מי זה היה דוד? טעיתי, עביתי אבא, חטאתי, פשעתי. איך עשתי לך את זה אבא? בדרגה שלי לא היה ראוי. אבא, סליחה. אבא, אני כבר, העיניים שלי שחורות, כי עוד זה, אני כבר לא רואה כלום מרוב דמעות. ואני מברך על הדמעות שאני שותה. די, אבא, זהו, אני טעיתי. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה ממך יצא תהילים. ממך יצא משיח. אתה יודע להגיד, טעיתי. יש אנשים לא טועים אף פעם. הוא אף פעם לא טועה, ממש. הוא יותר מארבע שלו, אף פעם לא טועה. אף פעם לא תמצא אותו על טעות. הוא צדיק, יסוד עולם. אבל יש כאלה שטועים.
והגדולה היא טועה. יש מקומות שרשי לא פירש. וכותב רשי, לא שהוא לא מפרש. הוא יכל פשוט לא לפרש ולהמשיך. מה הוא כותב? לא ידעת, כאילו לא, אני לא הבנתי פה, לא ידעתי פה, אני לא יודע את הפירוש פה, לא. בשפה שלנו, כן? אין לי מושג על מה, אני, כאילו אני יכול, אני לא, לא יודע, לא יודע, לא ידעתי, לא, לא, לא יודע, לא יודע, לא יודע. היום אתה שואל אנשים שאלה, הכל הוא יודע. הכל הוא יודע. הוא לא יודע להגיד לא יודע. אין לי מושג. אתה שואל את השאלה, מה קרה לך? מה זה? הכל הוא יודע. יש לו בקיאות, יומיים בתורה, יודע את כל התורה, הכל הוא יודע. גאוותן סבוח. רש"י אומר אפילו דברים שאני לא ידעתי ממש טוב, ואומרים שהוא ידע, הוא כתב לא ידעתי, מלשון שלא תחשבו שהכל אני יודע. אין בי גאווה. דע לך אדם שלא יודע למחול לאנשים שטעו, עזוב כבר על עצמו. אתה לא מוכן לטעות לו על חיים שהוא חתם מול אחרים? חתם מול אחרים, אתה לא טועה לו. אומר רש"י, אתה גאוותן שרוח. וגאוותנים, הקדוש ברוך הוא שונא. תראו, רוחות צדיקים, שעה ראשון, גאווה. אה? תועבת השם, תועבת השם, גאווה, כל מי שיש לו גאווה הוא תועבה בעיניי. אתם רואים גבר עם גבר מטייל ברחוב, זה תועבה, תועבה? אומר הקדוש ברוך הוא, תאמין לי, אתה יותר גרוע מגבר עם גבר, אתה תועבה, יש לך בלב גאווה. אני לא רוצה הרבה סדרות, קחו את השיעור הזה לחיים. אח שלך טעה, תמחה לו. על אחת כמה וכמה שביקש סליחה. חבר טעה, תמחה לו. תלמיד שלך טעה, תמחה לו. הרב שלך טעה, תמחה לו. טעה מולך, טעה עם אחרים. אל תשפטו אנשים. אני לא רוצה הרבה. שנצא מפה, מבינים מה זה יהדות. יהדות זה טעיתי, אביתי, חטאתי, פשעתי. כל חילוני גמור. בן יהודי רחוק או קרוב, בא בכיפור, וכל הכיפור מבקש סליחה. כל הכיפורים שר סליחה. איך זה נקרא? סליחות. כל הכיפורים סליחות. על הטעויות. אתה רוצה שימחול ללוחה? תמחל גם אתה לאחרים. יהדות זה סליחה. מה זה? הרי שקר לבוא להגיד סליחה על מה שלא עשיתי. כולנו עשינו. אבל טעינו מבקשים סליחה. כל השיעור שלנו פה היה לעילוי נשמתו של שלמי בן מרבורי. נשמתו תהיה צרורה בצרור החיים, גן עדן עליון. כל אשר אמרנו פה ודיברנו פה מתורתנו הקדושה, תהיה לנשמתו לעלייה ועלייה ועלייה עד שיגיע לכיסא הכבוד, ושנזכה לראות אותו בתחיית המתים, ושנזכה אנחנו להיות כבר לא חיים מתים, אלא חיים חיים מהלכים. שהשיעור הזה יהיה למען כולנו. עוד שיעור בנושא חשוב מאוד. נושא שקראתי לו, טעינו. אנחנו טועים. אנחנו בני אדם. אנחנו עוד נטעה בחיים. כמו שנרצה שיסלחו לנו, בוא נסלח לאחרים. ואל תשפטו אנשים שנפלו. כי גם אנחנו יום אחד יכולים לקבל את הניסיון הזה וליפול בחיים. ומה ששפטנו אחרים בעצם, שפטנו את עצמנו. אני מודה לבן שהזמין אותנו. אני מודה לכל מי שהיה שותף כאן לשיעור הזה. אני מודה לכם שבזכותכם השיעור הזה צולם, הגענו. שאת כל הוצאות הערב יש לנו כדי להעלות את השיעור הזה אחרי שהוא מצולם, לערוך אותו, להעלות אותו, לפרסם אותו ולחזק עוד אנשים שפחות יטעו בחיים וגם אם טעו שישובו, ואלה שרואים אותם שווים שיתגאו בהם, שיעזרו להם, שיתמכו בהם, שישמחו שהיה אחד שטעה והפסיק לטעות, אחד ששגה והפסיק לשגות, אחד שחטא והפסיק לחטות. ההפך, תתמכו באנשים כאלה, כי הם עושים פחות רע לעולם. על אחת כמה וכמה אם הם כבר מטיבים ומשיבים אחרים מהאבון, תהיו הראשונים שעוזרים להם. וכמו שאתם תתמכו באלה ששווים ומשיבים, ככה גם בניכם אם יעזבו לרגע, הם ישיבו בזכות שישבתם או תמכתם במי שמשיבים מהאבון לחיים. הלוואי שנעריך את החוזרים, את הטועים ומודים. הלוואי שנעריך את אלה שמשיבים אנשים מטעויות ואבונות בחיים. כן לקדוש ברוך הוא אהוב ממי שמזכה את הרבים. על אחת כמה וכמה אם הוא היה מחטיא,
הוא היה חוטא, הוא היה שוגה, והוא כבר לא עושה רע. ולא רק שהוא לא עושה רע, הוא עוד עושה טוב, תאריכו אנשים כאלה. כי חסרים כאלה אנשים בעולם. ואם יש כאלה, תתמכו בהם, תנו להם יד. תהיו חלק מהם. כי על זה נבנה העולם. על משיבים ובעלי חסד. על תורה מצוות ומעשים טובים. הלוואי ונקיים את השיעור הזה. אני מודה לכם שהזמנתם אותי. אני מודה לאלה שישבו כאן, חבר'ה, בן פורת יוסף מדהימים. אני באמת מודה לכל אחד ואחד ממכם. במיוחד לבן. מה השם? ודים. שבעזרת השם כל אשר עשתה לאבא שלך, ארגנת, הבאת, עשית, תרמת, שזה יהיה למשמתו. שבעזרת השם תעשה לו נחת. אחרי השיעור הזה יש לו הרבה יותר נחת. כי איך אמר לי פעם מישהו, אם יש אלוהים, יש תורה, יש יהדות, גם מה שכתוב בה יש, אז ודאי לנו שיש את כולם. ואם יש את כולם, יש דבר אחד בעולם שמטיב לנפטר יותר מהכל בעולם. וזה תורה, מצוות ומעשים טובים. קיימנו את זה כאן בשיעור, בסדרות, בזכות ודים. אני קטן שבקטנים. ברוכים תהיו מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, 052-977-1033. נשמח להגיע לכל מקום בארץ ובעולם להמשיך זכות הרבים, באהבה גדולה ובאהבה ענקית. רבי חנניה בן הקשיא,